שלום, חזרנו מהפסקה, ועכשיו רגע הגיע שלב ההפתעות המבקשות. ככה כתוב בתוכניה. אז אנחנו הבנים של, של מי שזה המגרש הביתי שלו, של אבא שלנו. אני ינון, אורי ויעיר, חלקכם מכירים, חלקכם הייתם בברית שלנו, של כולנו. אז בסדר, אפשר לעבור את השלב הזה. עכשיו תורם. זה ערב על נוסטלגיה ויום הולדת 60 של אבא, והחלטנו לכבוד המאורע לחשוב קצת מה, מה מתאים שאנחנו נשיר. כולנו גדלנו פה, פחות או יותר נולדנו או כאן או במקומות אחרים שעדיין נקראו עצמון, וכבר לא גרים כאן. אני גר בתל אביב, יאיר משרת בבסיס חיל האוויר במרכז הארץ, ואורי גר בירושלים, ולכן בחרנו לשיר שיר אנטי נוסטלגי כמעט, אפשר לומר. שאולי חלקכם מכירים, מי שכן מכיר, גם מי שלא, אנחנו נשמח להצטרפו אלינו לקראת הסוף, שתבינו את העניין. מלווה אותנו בסנטר דנה, חברה של אורי, ו... מזל טוב. עברנו לצפון, ואנחנו לא מתגעגעים. שואלים אותנו אם אנחנו משתגעים, ממש לא משתגעים. כל פעם שאתם באים, זה לא יותר מסקרנות. רגש ישן שמתעורר, כמו שזה בא, זה כבר עובר, לא, זה ממש לא רצינות. עכשיו תביט בשקדיה, בפרח לא ההרי. עכשיו תריח את זה, עכשיו תגיד לי שזה לא יותר בריא. האנשים מצוינים ומסתפקים כאן במועט. זה אילן והוא בונה לנו טילים, וזה דורון וזאת אשתו אסנת. כשהייתי שחקנית, וזה היה לא ממש מזמן, כשהעולם היה מונית ואהבה זמנית וסידורים וכסף ועשן. עכשיו תביט בשקדיה, בפרח לא ההרי. כן, עכשיו תריח את זה, עכשיו תגיד לי שזה לא יותר בריא. לא מתגעגעים, לא מתגעגעים, לא מתגעגעים, לא מתגעגעים. וגם אתם לא. לא מתגעגעים. וגם אתם לא. לא מתגעגעים. כן. לא מתגעגעים, לא, לא, לא מתגעגעים. עכשיו תביט בשקדיה, לא מתגעגעים. ברוזמרין שבגינה, לא מתגעגעים. בתל אביב אין ועדת תרבות או משהו כזה, לא מתגעגעים. אז מה אם אנחנו נגנות חלום בשתיים בלילה? עכשיו תביט בשקדיה, לא מתגעגעים. בירגזי שעל העץ, לא מתגעגעים. לא מתגעגעים, עברנו לצפון. Bye.
הדמעה שלי, הלב שלי, יהיה גם עולה. רק תדעו שזה לא באמת מה שאני הולכת לשיר. היה הרבה יותר גרוע. שוב עיני ילדה קטנה, אך עיניי טהות נוצצות, קראתי כבר ין אהבה, בין ין אהבה גם ין נשיקות, אכן נשארתי רבות, כה רבים ביקשו שמחותיי, אך עדיין אזכור ברטט בסוף, אותה נשיקה ראשונה בחשאי. הנשיקה הראשונה, על הספסל בגן, עם עצב בישה, הנשיקה הראשונה, שיר מעניין הנשיקה, זה מתוך ערב שירי ברטולד ברכט ששר אריק לוי, והשיר הזה הוא כבר כמעט בין 100 שנה. ברכט כתב אותו שהיה סטודנט בערך בין 20, ותראו איזה תובנות. לפני שנים בבוקר של ספטמבר בצל שזים בשפת הגל שלם, אותה חיבקתי דומגת וחיבק, ובמילים שוחחנו לבלב, ושם מעל הרחק משמי הקיץ ענן לבן נשת כמפרס בים, לבן גבוה מאיים ושקוע, כשהיבטתי שוב הוא נעלם. מאז חלפו ימים רבים של חלם, חלפו ושבו כאותו ענן, עץ השזיף נגדל כבר בינתיים, ודאי תשאל אהובתי היכן, כן היא הייתה יפה שאהבתיה,
זוכר, ורק אחר אזכור שנשקתי אחת או שתיים ואולי יותר. גם הנשיקה מזמן הייתה נשכחת לולא אותו ענן צהור מעל, למול עיניי יראה אותו עדיין, גם אם ירחיק לשוט זריז בקר. השזיתים חזרו ודאי לפרוח, אהובתי בר סבתא כמו כולם, אחת מותי אזכור ענן של בוקר אשר נבדם יבהב ונעלם. מעניין לחשוב מה מייצג הענן הזה. בכל שלושת השירים הנוסטלגיים על אהבה קשה למצוא הרבה זוגיות, יש הרבה זיכרון אישי, והענן הזה אני חושב שהוא מסמל את הכלילות, את הזריזות, את האפשרות לשנות, את האפשרות לבחור. ובשירים האלה בעצם הגעגועים הם געגועים לכל מה שפעם היה אפשרי. זה מעניין. ועוד, השיר הזה מעלה את שאלת הזיכרון, כי את פניה של האהובה הוא כבר לא זוכר, רק את הענן. והזיכרון, אתם יודעים, הוא בוגדני, במיוחד בגילנו, ויש כל מיני דרכים כדי לעורר את הזיכרון. המחקר אומר שזיכרונות ונוסטלגיה מתעוררים בעזרת חברים, ריח יכול להיות טריגר, וגם אוכל. וזה מזכיר לנו שיר, אחד מהבלתי מוכרים של מאיר אריאל, אסי ישיר לנו אותו. הוא מנסה להיזכר בטיול לסדום, אז הוא אוכל ביצה קשה, כמו שפעם היו אוכלים בטיולים. ותודה לדודו אגוזי שהביא את השיר הזה לתשומת ליבנו. דודו, תודה. דופק ביצה קשה במצח, חולף אותה בוזק מלח, ואוכל כדי לזכור את הטיול לסדום. זה לא כל כך מצליח, אולי יותר מדי ממליח, ואולי זה לא היום, היום. בינתיים כבר צורבת, בגרון צרבת, קשורה ללא בין הביצה. אם לא שקד אז בוטם, עושה מהצרבת מותק, וגם לחלומות יש מוצא. לכן אני אוכל וזוכר, שותה וחולם, אוכל ושותה וזוכר וחולם. ברנדי אקסטרה פיין לזכר, סיגר ידו בכעשר, בפרדס מאחורי המטבור. סיגר ישנו חביתה, הביאה את הספר עם ביזם, סרטים של אליקו מסתמפים. ושוב ביצה קשה במצח, ורק מעט מעט מלח, ואוכל את כל הדיול לסתור. והפעם זה מצליח, זיכרון מבליח, אני במערה והפיתור. לכן אני אוכל וזוכר, שותה וחולם, אוכל ושותה, זוכר וחולם. פעם לא הייתי ככה, פעם הייתי זוכר מה רציתי לשכוח, לא שוכח מה רציתי לזכור. היום אני מבין מה זה להיות זכר, להיות זכר זה לזכור ולזכור ולזכור. לכן אני אוכל וזוכר, שותה וחולם, אוכל ושותה וחולם. אני אוכל וזוכר, שותה וחולם, אוכל ושותה וזוכר וחולם. מאיר אריאל. אין כמור, אין כמור. ואם אנחנו כבר בעניין אוכל וזיכרון, אז יש עוד שיר אחד שמאוד מתאים לעניין הזה. בבקשה. בוא נגיד ככה, אתם רואים יש שם שני צבעים. בוא נגיד רק בשביל הסדר הטוב את הצבע, מה זה הצבע? ירוק. זה כחול. ירוק.
הצבע הירוק ישירו נגיד הבנים, והצבע, אתה יודע, ישירו הבנות, ואת הצבע הכחול ישירו הבנים, ואז לפחות יצא לנו קצת יותר עליז. הוא ישיר את הירוק, אני ישיר את הכחול, אז אנחנו ככה נסתדר. אני זוכר אותה והיא נתנה לי להחזיק לה את הקרמון, וגם ביקשה ממני בקבוק. אני זוכר אותה מזמן מכיתה וגם אוכל את הקליפות של עצוב ומיותר, והדמעות זולגות מעיניו ללא הפסק, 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 זה לא יוסף, ללא הפסק, ללא יוסף, וזהו זה, וזהו זה. בשיר המקולת יש פה רמזים לאהבה אשר לא התממשה. ו... כן, כן. אז יש עוד שיר אחד. סילביה במפר, מי שזוכר. עוד שיר אחד ודווקא חדש, מאותו הסוג. בלילות עצוב משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת את היית אהבת נעוריי. הייתי ילד בימים חולה מנגן ושר, מדמה לי שאת שומעת את השיר הראשון בחיי. מסתכל אחד רוקדת, מסתובבת ונצמדת, רק אני צופה מהצד. אני נשאר ואת עוזבת, רחוקה לא מתקרבת, זיכרון שעודה בשוב הרסרטות, עם רגעת הפנים מאז שהיית אהבת נעוריי. שאת נוסעת ואולי לא אראה אותך שוב. הייתי ילד בלילות תנסור משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת את היית אהבת נעוריי. מסתכל
מתפקדת, מסתובבת ונצמדת, רק אני צופה מהצד. אני נשאר ואת עוזבת, רחוקה לא מתקרבת, זיכרון שעולה לי שוב פנס, רק תו בלילת התנים באב. שהיית אהבת נעונה. שלום חנוך אומר, הייתי ילד. במילים האלה יש הרבה נוסטלגיה, כי הרבה שירים נוסטלגיים מדמים את הילדות לגן עדן. הזיכרונות מהילדות דומים לגן עדן, מפני שאז לא הייתה אחריות, לא הייתה מודעות לסכנות, וההורים היו מקור אינסופי של ביטחון. ועל הילדות כגן עדן מביא לנו שלמה ארצי את אחד משיריו המוקדמים, בעיבוד החדש. הבתים הישנים אשר היו צעירים בימי הילדות, עברו הרבה שנים, עברו הרבה שנים. הבתים כבר מתפורר, בקירותיו נעלמים. עברו הרבה שנים, עברו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. העצים המתקרבים אשר היו צעירים בימי ילדות, בזקנה נביא, קפצה זקנה פתאום. והם כולם נעלמים, קפצה זקנה פתאום. איזה יום היום! בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. רזי. היוצר הכי נוסטלגי שהתברר לנו שפעל בתחום הזה, אנחנו חושבים שזה אהוד מנור, ואני חושב שומעים אותי טוב, לא? כן, כן. אז אהוד מנור כתב שיר על התמימות והפשטות שהיו בעבר, ומכיוון שהוא היה בעצמו חובב גדול של קולנוע, הוא השאיר לנו את השיר הזה מהתוכנית הטוב, הרע והנערה, שהיה מוקדש לסרטים ישנים. השיר החדש שהוא כתב אז על הקולנוע של הימים ההם. שהקולנוע הפך לאומנות, הלכנו אליו לחלום. לפני שאנטוניוני נחשב לגאונות, אהבנו ללכת כל יום ולישון, ידיים ורגליים, רילנטים ורינטינטים, כברת עם קמליות בין השייך מעל הדין. הסתים של פעם יכולת לאהוב, בשיטים של פעם יכולת לאגוב, יכולת לשים את היד בלי לחשוש לה, יכולת לשבת בצד ולחוש לה. אבל היום, דבר היום, אבל היום, דבר היום,
שהתחשק בסרט פזולינה. בגלל דיסקונטי זה קיבל את כל הסאווה וגודר, לא תפש לי שום דבר. פסיכולוגים, מישהו העלה השערה שאנשים אשר עברו מהפך בחיים, כמו מעבר מחיי כפר לחיי עיר, או הגירה לארץ אחרת ותרבות אחרת, תהיה להם יותר נטייה לנוסטלגיה. ועשו ניסויים, כמו שפסיכולוגים עושים, ולא הצליחו להוכיח את ההשערה. השערה יפה, ואנחנו מצאנו לסימוכים בשיר הבא, שיר ישראלי, הייתי אומר, שיר רוסי ישראלי מקורי. מי שכתב אותו? ושר אותו? לא, האמת היא שאתה במדינה כתב... אז זה שיר של להקת טיפקס. כן, זאת אומרת מרוקאי. הוא רוסי מקורי. שיר מרוקאי, כן. אבל שיר ממש נוגע לבית. אגב, אני אתן לכם עוד רמז אחד, אחרי שכבר העירו לי על השיר הזה. השיר הזה הוא לא עליי. קובי עוז לא מכיר אותי. המועדון העלוב לפעמים מבקשים ומיד הוא עולה ושר יש לו גיטר זולה השבוע חסר גיטר עכשיו אף אחד לא זוכר חיה מפורסם ולבש חליפה יפה איך אנשים התרגשו כשהיה מנגן ושר רק בלילות הקרים כשנפגשים החברים כמו פעם הוא הזמר ככה הוא שר עד מאוחר ומרוקן עוד בקבוק ומזמר בקול חנוק מזמר עד שנשמע זוג לו כוסית של שתייה ומיד יספר לך על החיים שלו הוא יזמזם חרישית שיר שנשמע מוכר במדורים בעיתון הוא היה מחכב וזורם במסיבות קוקטייל ים לבבות הוא שבר והכל מסביבו רק בלילות הקרים שנפגשים החברים כמו פעם הוא הזמר ככה הוא שר עד מאוחר ומרוקן עוד בקבוק ומנגן ומזמר כל חדוק למדתי על הנוסטלגיה, זה שאם למקומות שהיו אפשר לחזור, אפילו שהם כבר לא אותו דבר, אז על הזמן, אל הזמן אי אפשר לחזור. הזמן הוא בלתי הפיך. ואחד מהחוקרים של התופעה כתב את המשפט הזה, שהנוסטלגיה היא התגובה העצובה של המצב האנושי לאי ההפיכות של הזמן. לא להזיל דמעה, חבר'ה, זה בסדר, לא עצר. לא, אבל תשמעו, זה פשוט התגובה לאי הפיכות של הזמן. אז איתן, בוא תשאיר לנו את השיר על מי ששואל מה ניתן היה לעשות אילו היה ניתן לשיר את הזמן. וזה עוד שיר של אהוד מנור, מתוך סרט מפורסם. כן. שוב הוא לבדו, שוב רק עם צילו. כל הרחובות הריקים, השמחה
בין הצללים שוב ושוב סובב בין הכלל גלים עשר שנים לפחות הוא מהלך בין הצללים בין מי לאהוב ולעזוב לולי השיל ניתן את שהוגי הזמן איזה עולם נפלא הוא היה עולה רק להשיל ניתן את שחלם בזמן איך העולם אז היה העניין הזה של אי הפיכות של הזמן, תסלח לי יסי שאני בכל זאת מדבר על זה. לא רק אתה תפרס אותה. אז תראו, אם חשבתם שהמחזריות בטבע פותרת את הבעיה הזאת, אז לא. אבל יש שירים שמנסים לרמות אותנו ואומרים לנו שהחיים כמו גלגל וחורשת האקליפטוס שנה אחר שנה והכל חוזר. חיינו עם גלגל וכל זה, ובאביב אתה שובי חזרה. חיינו עם גלגל, אבל לא תשובי. אבל באחד מהפסטיבלים, שיר נהדר של גלי עטרי, שמנסה לעבוד אלינו, בכל זאת נשיר אותו. אדם בונה ביתו בדם בידע, מלילו, ביומו. סופה עזה ממש ברגע הוא חרב ומחרב עולמו עוד שנה ועוד שנה הזמן הוא גלגל ענק יום אחר עוד יום שמיר עמק אל המרחב תסלח בכל שנה תסלח בכל שנה ועוד נפל לא משתנה מחר ודאי למה אנשים כל כך רוצים לחזור ולחיות את העבר? אז אולי כי הם פוחדים מהעתיד בלתי ידוע. ועל זה כתב שיר המשורר דני סנדרסון. אדם
לא נודע, אל הלא נודע, אל הלא נודע. שנים רבות לא פחות מסובך לקבוע מה יהיה עוד שתי דקות. לא נודע, לא נודע, יש אומרים שהנוסטלגיה היא בעייתית, היא לא רציונלית, היא מייפה את העבר, גורמת לנו להיות סלחנים כלפי דברים שהיו פעם ממש לא בסדר. עושים בה שינויים, שימושים ציניים בפרסומת, בפוליטיקה, בהרבה תחומים. אבל אנחנו חושבים שצודקים הפסיכולוגים שאומרים שהנוסטלגיה מחזקת אותה. הנוסטלגיה מקשרת אותנו עם העבר שלנו, היא מזכירה לנו את הרצף של הדברים שעשינו ואת המקומות שהיינו ואת החברים שאיתם אנחנו קשורים ואת כל המושגים והערכים בתרבות שחווינו, ולכן היא נותנת לנו כוח. והגדיל לעשות שיר אחד שהוא שיר הסיום שלה, שהוא אומר, העבר היה כל כך כל כך יפה שבכלל לא אכפת מה שיהיה בעתיד. זה שיר של מקהלת הצבא האדום, שתרגם אותו יורם תעלה, ושר כמובן הגבע טרון. אנחנו מזמינים אתכם, כי כל מילה פה נכונה. זה מתחיל ככה. היום הוא נגלה פתאום אלון היה חלום, מה שהיה היה היה כל כך יפה, למי אכפת בכלל מה שיהיה. אולי הכל יהיה הרבה יותר יפה, מה לדאוג עכשיו מה יהיה. היום הבא הכל עובד קשה ולא ברור כיצד יוצאים מזה, מה שהיה היה כל כך יפה, למי אכפת בכלל מה שיהיה. אולי הכל יהיה הרבה יותר יפה, אין מה לדאוג עכשיו מה שיהיה. הספסל נשב, היום שיער סבא, נשאלה מה יהיה כל האהבה. היה כל כך יפה, למי אכפת בכלל מה יהיה. שתבקשו הדרן, איך ידעתי? כי את השיר הכי טוב שמרנו באמת באמת לסוף. השיר האולטימטיבי.
אקטיבי. זאת אומרת, התגעגענו, למה התגעגענו עד עכשיו? התגעגענו לאנשים, התגעגענו לסביבה, למקומות, התגעגענו לאהבות, התגעגענו לתמימות, לילדות. אבל יש שיר אחד שלוקח את זה שלב אחד קדימה, אפשר להגיד זה כבר געגועים בריבוע. גם של קובי עוז, מי שמכיר אותי יודע שאני חסיד גדול של הרבה מהדברים שהוא עשה. ופה הוא מתגע... חדש. כן, אבל הוא מתגעגע לגעגועים. וזה אנחנו... כן. ולפני שאנחנו נתגעגע לגעגועים, או נתגעגע לג'עג'ועים גם כן, באמת תודה קודם כל לכולכם שהגעתם הנה, מהוואי ועד עצמון וכל מה שבאמצע. תודה לילדים שלי שעשו לי כזאת הפתעה. תודה לרעייתי, שאם לא הייתה עובדת מאחורי הקלעים לא היה קורה שום דבר בתוך הערב הזה. תודה לוועדת תרבות, לוועדת הקמה, לוועדת פירוק, לוועדת בישול, לוועדת אוכל, לכל מי שעשו את העוגות. תודה לכן ולחברים, אם מדברים על החברים מהילדות. רזי! אבי נועם! ועכשיו, בקבוק מים. ותודה לאסי גבע. ללכת סחור וסחור, זה עשה לי טוב לחזור. הנה שוב הגעתי למקור, זה כמו עברו שנות דור. ועכשיו חיבוק גדול, אז אתה נהיה בבות ביחד. אבל הנה מזדחל לו הסף. געגועי לגעגועים, עם ימי לחזיון תעגועים. ימים יגעתי מדי ומצאתי ודאי התעצבתי מאוד שעשועים ממדור לעוד מדור ומאפלה נשחור מאהבה שאין בו שום מזור שהוא צריכיתי לחדור ועכשיו נשוק ענק אני מרגיש פתאום בבית אבל הנה נבל המחר געגועי ימי לחזיון תעדורים אם יגעתי ומצאתי ודאי התעצבתי מרון שעשוי השיר הזה אני לא מסוגל לשיר יותר, זהו. תודה רבה, לילה טוב.